צוות הצלה מתכונן לקראת עוד יום של הצלות, ועמית הודיע שיש לו כישרון חדש ומאוד מיוחד. לקרוא מחשבות? בדיוק. ולחזוק את העתיד. רגע, אני מקבל שדר, אני מרגיש שהיום הולך להיות מופע קסמים בגינה. את ראית את הפליירים בגינה? גם אני ראיתי. מופע הקסמים הגדול של פגה, עם התעלול המטורלל, היא חלצות מכלוב בזמן שהוא ממש ממש רטוב. רגע, אני מרגיש שדנדון הולך להגיע לתחנה. בוקר טוב, צוות. בוקר טוב, המפקד. עוד? טוב אני. רגע, אני מקבל שדר. אני מרגיש שהוא הולך להגיד... מה קורה, חבר'ה? למה דיבורים? קדימה לעבודה. מה קורה, חבר'ה? למה דיבורים? קדימה, לעבודה. למה אתם מחייכים? מה קרה? למה אתם מחייכים? מה קרה? זה לא רציני. התחנה נקייה. זה לא רציני. התחנה נקייה? עוד טוב אני. דנדן, אנחנו מכירים אותך כל כך טוב, שאנחנו יודעים מה אתה הולך להגיד. ניק ג'וניור.